הנה 3 עובדות חשובות מעולם הנדל"ן. רגע לפני הבחירות מסתבר שהציבור לא מאמין שממשלה חדשה תצליח להוזיל את מחירי הדירות. בבדיקה שנערכה נמצא כי מוכרי הדירות ממשיכים לדרוש מחירים גבוהים יותר עבור הנכסים שלהם. בעלי הדירות סבורים שגם הבחירות לכנסת לא יביאו לירידת מחירים בחודשים הקרובים. גיא, אתה מוכן לאמר או שאלה רטורית? אמור זה רק לטיפשים. הציבור צודק. נכון. שיאנית הנדל"ן של 2014, ברשימת היישובים הכי פעילים בעסקאות נדל"ן לשנת 2014, קבלו תל אביב. תל אביב נמצאת במקום הראשון עם יותר מ-4,000 דירות שרכשו במפתיע או לא. אחריה ניצבת עיר הבירה ירושלים, ואחריה מככבות הערים חיפה, נתניה. בואו נראה מה יהיה עד סוף 2015. נשמע לי שישאר לא רחוק מזה. סין בלונדון. בשנים האחרונות חברות סיניות רבות רוכשות נכסים בערים בינלאומיות גדולות, כמו לונדון, ניו יורק, לנוכח ההאטה בשוק הנדל"ן הסיני. הוול סטריט ג'ורנל מספר כי לאחרונה חברו 2 חברות סיניות במטרה לפתח רובע מסחרי חדש בלונדון. מה עלות ההשקעה, אתם שואלים? 1 מיליארד לירות סטרלינג בלבד. לא הגיע הזמן שאולי הסינים יחשבו על השקעה אצלנו בארץ קצת? אולי זה יציל פה את המצב. קוראים לכם סינים. סודות הנדל"ן, מתחילים. שלום גיא. שלום דפנה. באת עם אנרגיות? כן, במיוחד אחרי שראיתי את האודם הדמדם שלך, מלא אנרגיות. כן, הכנת מראש, מה אתה יכול להגיד על האודם שלי, סבבה. היום בתוכנית נברר מדוע חברת עמידר רוכשת דירות ברחבי הארץ ועל איזה דירות בדיוק מדובר. בהמשך, איך מגנים על נכסים מעבר לים במקרה של חס וחלילה מוות. ולסיום, לקראת חג הפסח ננסה לספק לכם כמה שיותר טיפים לרענון הבית, כי כולם אוהבים לשפץ לקראת פסח. כל זאת ועוד, אך תחילה, מגורים בפריפריה הפכו לפתרון לא רע עבור זוגות שמחפשים דירה בעלות יחסית סבירה. אנחנו רואים את זה בלא מעט יישובים בארץ. שלום לאדריכל ישראל בן ישראל, מהנדס הרשות בחריש. שלום לך. שלום גם לראש לשכת שמאי המקרקעין בישראל, אוהד דנוס. שלום, שלום. אז ישראל, בוא תספר לנו מה קורה היום בחריש. ובכן, חריש, מי שמגיע לשם, רואה תנופת בנייה אדירה ביותר. בו בעת נבנות 3,000 יחידות דיור ממש ברגע זה. הוועדה המיוחדת לתכנון בנייה כבר הוציאה עוד 800 היתרי בנייה לדירות חדשות כמובן. הבנייה היא בכמויות אדירות. הפיתוח הוא מואץ ברגע זה. המון מדד למהנדסי עיר לפיתוח זה מנופים. אני לא מצליח לספור את המנופים. יש עובדים על התשתיות הזורמות, עובדים על הפיתוח של הכבישים, עובדים על הקמת מבני ציבור, על מבני חינוך, על מקוואות, בתי כנסת, כל דבר שעולה בדעתכם לא רוצה לשאול כמה מקוואות היו בחריש. לא, זאת הטעות. זהו, שחריש התחילה כיישוב דתי, ואיכשהו זה שינה קצת לכיוון חילוני. לפני הציבור, ואני רוצה לתקן את העניין הזה. נכון שזה תוכנן, אגב, כעיר חרדית, אבל אתם מכירים את הסיפור של בג"ץ וכל השאר. נכון להיום, אני מעריך שבערך 15%, יכול להיות שזה יהיה פחות טיפה ויכול להיות שיהיה יותר, אבל אני משער שאולי אפילו יהיה פחות, יהיו חרדים. תמיד אוכלוסייה שאנחנו יודעים עליהם, זו אוכלוסייה דתית או חילונית? חילונית ודתית, 50% חילונית. אנחנו באמת, אפרופו בנקודה הזאת, אנחנו עושים בתקופה הקרובה מפקד אוכלוסייה, לא סקר אוכלוסייה, מפקד פר כל אחד שרכש את הדירה שלו, לדעת לאיזה זרם הוא שייך, כמה ילדים, מה מצב התחבורה שלו, אנחנו בונים בתי ספר, ואנחנו רוצים לבדוק לאיזה זרם לתת את הבתי ספר וגני ילדים. מקימים, עכשיו בהזדמנות זו שבונים עיר, כל הרצון הוא איך אנחנו עושים את העיר חכמה יותר, טובה יותר, מתוכננת יותר. בתפקידיי האחרונים הייתי ניגש ועושה פרויקט
תכנוני לעיר קיימת. את כל זה אנחנו צריכים לעשות ב-day one. וזו משימה, וואו, מאתגרת. אם אנחנו, חריש, מקום טוב. אני רוצה לשאול רגע את אוהד. אוהד, חריש, זו דוגמה אחת. יש את כרמי גת, אנחנו רואים היום פרסומים על כרמי גת, על כל המקומות הזה. האם באמת הזוגות הצעירים יוצאים לפריפריה על מנת לקבל דיור זול? הם בהחלט יוצאים, לא בכמויות שהממשלה הייתה רוצה שיצאו, אבל עדיין יוצאים. הם יוצאים אגב מסיבות אחרות לגמרי, לאו דווקא מהשאיפה לאיכות חיים או לאיזשהו... דיור זול. דיור זול, בראש ובראשונה עליית מחירי הדיור מוציאה אותם החוצה. והנושא השני הוא הנושא של חיי קהילה, כן? ואיזושהי תקווה לשינוי. בנוסף אפשר לדבר גם על התחבורה שמעט השתפרה, שהיא גם משפרת את אותה נהירה במרכאות לפריפריה. אנחנו רואים אגב בנתונים שהתפרסמו ממש אתמול על ידי משרד האוצר על הרבעון הרביעי של 2014, אנחנו רואים שבאמת במחוזות שמדשדשים מבחינת מחירת דירות חדשות, מדובר בתל אביב ובירושלים. זאת אומרת, בתל אביב יש ירידה במחירת דירות חדשות, ובירושלים יש קיפאון. כן, בכמות. זאת אומרת, הציבור ממשיך לחפש כל הזמן את המוצר הזול הבא. המוצר הזול הבא. בגלל זה אני שואלת על... אלא מה? עלייה וקוץ בה. זאת אומרת, אנחנו נמצאים במקומות האלה, אבל הבעיה העיקרית של אותם אזורים, אותם שכונות, אותם יישובים חדשים, זה בעיה של פרנסה, בעיה של מקומות תעסוקה. הערים הללו יש סיכוי, אותם יישובים, ערים, רשויות, יהפכו ליישובי שינה, ערי שינה, והדבר הזה יכול לגרום לכך שברבות השנים אנשים ירצו לעזוב אותם, לא ירצו להישאר, כי מה לעשות? זה לא נוח לגור, לישון במקום אחד ולעבוד במרחק רב. כמו שציינת, יש נגישות היום יותר גבוהה, התחבורה משתפרת, רכבות, ככה שאפשר לנסוע באמת זמן, זה כבר הופך להיות יותר קרוב, מנגיש את תל אביב או את אזור המרכז, שאפשר לנסוע לעבוד ולחזור. בהחלט, אבל זה לא פתרון, כי צריך לפתח אזורי תעסוקה בכל אותם יישובים, בכל אותן רשויות, זה מקור העוצמה. אגב, זה גם מקור העוצמה של הרשות. הרשות חיה לא מהארנונה שישלמו תושבים החדשים בחריש. אז בואו נחזור רגע באמת לחריש. בואו נחזור, ישראל. חוץ מבנייה, איזה אזורי תעסוקה יש היום שאנשי חריש יכולים לעבוד בהם? אז זהו, אני משער שעוד שבוע, בדיוק, עוד שבוע תופקד תוכנית של המע"ר, שמרכז העסקים עירוני, ראשי, שמכילה שם עשרות רבות של שטחים למשרדים ולמסחר. לבד מזאת אנחנו גם פועלים מבחינה תכנונית, גם באמצעות אזורי תעסוקה משותפים עם מועצה אזורית, וגם באזור תעסוקה מיוחד לעיר חריש. עיר, כפי שאוהד אמר, לא יכולה להתקיים מארנונה של מגורים, אז אנחנו חייבים את ההכנסות, וזה גם פחות יוממות של אנשים שיגורו צעירים וחיוניים בתוך העיר חריש, פחות שיצאו החוצה. ופשוט אנחנו פועלים בעניין הזה של העצמת התעסוקה בתוך העיר. וסליחה שאני אומר עיר, זאת עיר שעתידה להיות, אתם... היא תהיה בסוף. לא, זה פשוט הכמויות של הבנייה, זה אדירות. אז בנושא הזה... מה שעשתה מודיעין, ברשותך דפנה, מה שעשתה מודיעין במשך 20 שנה, אנחנו הולכים לעשות את זה במשך 6-7 שנים. אז בעניין הזה אני רוצה רגע לחזור לאוהד ולשאול, כי באמת יש נהירה מאוד גדולה של רכישות באזורים האלה כמו חריש. השאלה באמת אם המחירים שם צפויים לעלות. ואני רוצה לדעת עוד משהו, חתך של האוכלוסייה? של הקונים. האם זה באמת הזוגות הצעירים, או יש גם משקיעים? יש גם משקיעים, מן הסתם. אני לא הייתי ממליץ לאנשים לרכוש דירה בחריש להשקעה. אני בהחלט הייתי ממליץ לאנשים שרוצים לעבור לחריש, וזה התקציב
שעומד לרשותם לרכוש שם דירה ולהעתיק את מרכז חייהם לשם. למה לא כשקע? כי אנחנו לומדים מהשוק שכשהשוק עולה, אז הפריפריה עולה, אבל המרכז עולה יותר. תמיד אזורי הביקוש הטובים... השוק יורד, הפריפריה נופלת משוק. ואז היא ממש מגיעה למצב, זאת אומרת, מי שנכנס לשם על מנת להשקיע, זה לא המקום, אני גם לא הייתי בונה על זה. צריך להבין, גם יש לחריש אתגר הרבה יותר גדול מהבנייה של הבתים, זה להקים את אזור התעסוקה ולאכלס אותו. בדרך כלל, אזורי תעסוקה עובדים על אוכלוסייה קיימת. זאת אומרת, צריך שהאוכלוסייה תגיע, ואז יש את הדרישה לעסקים שיפעלו בעיר. כרגע המצב שם הוא עוד לא, אנחנו עוד לא שם, והוא לא, ולנוכח מה שאני שומע, גם הסינכרון הוא בעייתי, כי תוכנית מתאר כולנו יודעים כמה זמן לוקח לה. לא, זה בוא הבשורה פה, סליחה, ברשותך אוהד, התמזל מזלנו, והמדינה החליטה להקים ועדה מיוחדת לעיר חריש. עשו את זה בזמנו במודיעין. יש הסכם גג עם חריש, לפי דעתי, נכון? יש הסכם גג עם קרמי גג. אבל בעיקרון, משרד הבינוי עושה את כל התשתיות, ואני חייב, מותר מחמאות פה על הבמה הזאת? כן, אם מגיע להם. תלוי למי. אז אני אגיד לכם, משרד הבינוי, אני צריך להיזהר בלשוני, אבל משרד הבינוי או משרד התשתיות? מחוז חיפה זה פשוט... משרד הבינוי או משרד התשתיות? אומרים משרד הבינוי. זה לא תשתיות, זה לא השיכון, משרד הבינוי. לבינוי, סליחה, אי אפשר לתת פה מחמאות. לא, תאמין לי, אחרי מחירים כאלה לנדל"ן, אי אפשר לתת פה מחמאות. מחוז חיפה הוא בסדר, אבל יש ועדה מיוחדת, וכל הליך התכנון והבנייה וההיתרים, זה בקצב ובאיכות, בשליטה ובקרה. היום הייתה לנו ישיבת ועדת בניין ערים, גם מליאה, גם משנה, יש גם רשות רישוי, אבל זה עובדים. אבל מה עם אזור התעסוקה? אזור התעסוקה, אני משער שטאבה תהיה די מהירה שם. אנחנו... אתה רוצה שאני אתן מדד שיבדקו אותי? במקום 10 שנים זה ייקח 5. לא, מה פתאום? לא התוכנית, עד שיראו שם אזורי תעסוקה פעילים. תוכנית, 2. יפה, אזורי תעסוקה פעילים. נפגש פה עוד 2 כשיש כבר... לא, ואחר כך שיווק מיידי, אתם יודעים מה? אתם צריכים לעשות את התוכנית הבאה בחריש. אבל אם אנחנו נעבור מצד אחד לצד שני, היא תיבנה בשניות. אז צריך בעניין הזה לשים לב. אנחנו מאחלים הצלחה, ומקווים שזה יהיה יותר מהיר ממה שאפילו אתה חושב. אבל המהירות היא מטרידה אותי, כי אנחנו צריכים לדאוג לכל הדברים שיש מסביב. עיר לא עוצרת מלכת, הפיתוח לא עוצר מלכת. אז את כל המוסדות, ואת כל הבנייה, ואת כל התאורה, אולי תקבלו אתם את התואר, שנראה ללא הפסקה. הכל צריך לעשות ביחד. אין לנו כל כך זמן, זמננו קצר. ישבנו היום על שילוט. שילוט זה נותן את האיכות לעיר, או את היחידות, את הייחודיות לעיר. ודברים כאלה, מה שהיה, שאתם מכירים, הוא לא שיהיה בחריש. זה יהיה בחריש דברים מיוחדים. מה, שמות של רחובות? לא שמות, אופי השילוט. גם השמות אגב. אבל אופי השילוט הוא כזה שגם ייתן ייחוד לעיר. אנחנו מברכים ואנחנו נבוא לראות. תבואו. תודה רבה. תודה רבה, ירון. שילחו אלינו רעיונות לשדרוג הבית, ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת Midtown, תל אביב. רוצים להכניס יותר עיצוב הביתה? ביתילי, בית לעיצוב. ועכשיו אנחנו בפינת המומחה. מדי שבוע צוות המומחים שלנו עונה על שאלות שאתם הצופים בבית שאלתם בעמוד הפייסבוק של סודות הנדל"ן. איתנו היום הפרשן הכלכלי דודו הולצמן. שלום וברכה. מה שלומך? מצוין. טוב, אז שואלת אותנו אפרת מחיפה. בעלי ואני החלטנו למכור את הדירה שלנו ולרכוש דירה גדולה יותר. מצאנו דירה מקסימה, אך לצערי עדיין לא מכרנו את הדירה שברשותנו. כעת אנחנו מתלבטים. האם לוותר על הדירה ולהמתין עד שנמכור מפני שאנחנו זקוקים לכסף על מנת לקנות? והאם סביר שהבנק ייתן לנו הלוואה לרכישת הדירה החדשה? הלוואת גישור. היא מוסיפה, נכון. היא מוסיפה ואומרת שהם משתכרים כ-20,000 ש"ח בחודש, וההחזר למשכנתא עומד על כ-4,000 שקלים. אז ראשית, לא כל הפרטים ידועים וגלויים, ואני אתייחס למה שנאמר בהסתייגויות מסוימות, מכיוון שלדוגמה, בסוף השאלה ישנו את 4,000 שקל החזר משכנתא, ואז השאלה היא האם הם מתכוונים
או האם הם יכולים להחזיר 4,000 שקל במידה והם לוקחים משכנתה, או כבר יש להם משכנתה. אם יש להם משכנתה, אז היה צריך לנקות את סכום המשכנתה ממחיר המחירה, ולראות בהפרש שנותר כמה כסף זה בעצם מהווה מהדירה החדשה שהם רוצים לקנות. בדרך כלל הבנק נותן הלוואת גישור עד 50%, ולכן אני חושב שיש פה מספר פרטים נעלמים, ולכן לפי דעתי הם צריכים לפנות לבנק, לתת להם את כל הנתונים, הבנק ידע לנתח את העסקה הרלוונטית, ולתת להם תשובה אם הוא ייתן להם הלוואת גישור, ומעבר לכך, בהלוואת גישור היא גם מוגבלת לזמן, צריך למכור את הדירה הישנה, בזמן הלוואת גישור בעצם אתה משלם גם את המשכנתה וגם ריבית נוספת על הגישור, הם צריכים לעשות את כל החישובים האלו, אבל הבנק בסופו של דבר, לאחר מלוא הפרטים החסרים, רואה את כל התמונה ומקבל את ההחלטה האם יש פה מקום לעד 50%. גם השאלה אם באמת, אם הם הולכים ורוכשים לפני שהם מכרו, אם הם לא ימכרו אחר כך קצת בלחץ, ואז יצטרכו לרדת במחיר ולמכור במחיר יותר נמוך מה שהם ציפו. כל לא צריך להיות בלחץ, צריך לעשות את התחשיבים ולהתייעץ עם יועץ המשכנתאות של הבנק, ולאחר מכן להחליט ולקבל החלטה האם נכנסים לעסקה הזאת או לא. יפה. טוב, אז יש לנו שאלה נוספת. אנחנו רגע לפני רכישת דירה שמיועדת להפוך לחלק מפרויקט תמ"א 38. כל האישורים כבר נתקבלו והפרויקט אוטוטו יוצא לדרך. אנחנו זקוקים להערכת שמאי כדי לקבל משכנתה. האם השמאי יתחשב בכך שבעתיד ערך הדירה צפוי לעלות משמעותית, או שהוא יערך את הדירה על פי שוויה כיום, כי היא במצב ממש לא טוב, אבל המחיר שלה הוא לא זול? אז זו שאלה טובה. נכון שהיום בתהליך של תמ"א 38, עד שאין התחלת בנייה, עד שלא רואים את הבנייה בפועל, הערכת שמאי תתייחס לדירה as is, ולכן הם לא יקבלו הערכת שמאי גבוהה כתוצאה מכך שהתמ"א 38 אכן בסופו של דבר תתבצע, ושווי הדירה סביר להניח יהיה יותר גבוה, מכיוון שאו שנקבל דירה באותו גודל, אבל עם תוספות מסוימות כמו מעלית וחנייה, כמובן או מרפסת, וכמובן גם שיפוץ וחיזוק של הבניין, או שאנחנו מדברים על תמ"א 38 של פינוי-בינוי, ואז אתה בדרך כלל גם מקבל דירה יותר גדולה מהדירה הקיימת, פלוס מעלית וחנייה, וברור ששווי הדירה שווה הרבה יותר. יפה, כך או כך השווי יעלה. תודה רבה לך, דודו. שלום לעורכת הדין שירי מלכה. שלום. מיד נשוחח על העברה בין-דורית של נכסים ועסקים. אך תחילה שלום ליושב ראש עמידר דוקטור יצחק לקס. שלום, שלום. שלום. שלמה. יצחק, אנחנו שומעים לאחרונה הרבה על רכישות שעושה עמידר של דירות למען הדיור הציבורי. אכן כן, למעשה זה מהלך שמאז שנות ה-70 לא קרה כדוגמתו. עמידר רוכשת היום דירות עבור דיירי הדיור הציבורי, עבור זכאים לקבל דירות בדיור הציבורי. עד היום רק מכרו דירות, אני נכון. יודע. בגלל הדירות זה שמכרו... קטן מספר הדירות של הדיור הציבורי. אבל הדירות שמוכרים הן דירות שמיועדות לאותם זכאים שרוכשים את הדירות הללו. אגב, גם המחקרים מדברים על כך שעצם רכישה של דירה על ידי זכאי, יש בכך משום העניין של סוג של עושר שיש לאותו דייר ציבורי, עושר שהוא יכול גם להנחיל הלאה לדורות הבאים. אנחנו מדברים כרגע על רכישת דירות לאותם זכאים שממתינים. יש היום כ-2,300 זכאים שממתינים לדירות. אתם מגדילים בעצם את כמות הדירות של עמידר. נכון מאוד. הכסף כמובן מגיע מאותם דירות שאנחנו מוכרים. לאותם זכאים. עד היום אני יודע שהמדינה די לקחה את הכסף של הדירות שנמכרו, לא? אתה צודק. לפני שחוקק חוק הדיור הציבורי, לפני שהוא נכנס לתוקפו, נמכרו עשרות אלפי דירות. הסכומים הם סכומי עתק שלא יועדו לצורך רכישת דירות לדיור הציבורי. הסכום הזה נבלע באוצר. כל הכספים של אותם דירות שנמכרות כיום נכנסות לקרן, וזו אותה קרן שממנה ובאמצעותה אנחנו רוכשים היום דירות. אנחנו מדברים על השלב הראשון של רכישת 400 דירות. אתם קונים דירות מוכנות? ודאי. רוכשים מקבלנים כמו... לא בהכרח מקבלנים. מקבלנים או יד שנייה? ביד שנייה, בכל הארץ. מהצפון דרך המרכז, דרך הדרום, אנחנו רוכשים דירות... מה, מאנשים פרטיים גם? לחלוטין. אוקיי. הדירות עצמם, צריך להבין,
הגדרה של כל דירה היא דירה שהיא מיועדת לזכאי. זאת אומרת, אנחנו מקבלים רשימה מאוד מאוד מסודרת וממוקדת. באיזו עיר, כמה חדרים, באיזו קומה. לפי הצרכים. לחלוטין. ולכן הדירות האלה, ברגע שהן נרכשות, הן עוברות שיפוץ קל ומהיר ומועברות לאותו זכאי שממתין. אני רוצה לשאול דוקטור לפס, סליחה. אני רוצה לשאול דוקטור לפס. יש קרקעות, המדינה בעלת 93-94% מהקרקעות. אני יודע שקיימות הצעות של הקבלנים לבוא למדינה, לעשות עסקאות קומבינציה, אוקיי? למדינה אין עלות מלבד הקרקע, ואז את אותם דירות שהם יקבלו 40%, 50% מהדירות בבניין, להעביר לדיור הציבורי. זה ללא עלות. זה יכול לתת תועלת עצומה ותנופה עצומה לדיור הציבורי, לא? הרעיון לכשעצמו הוא רעיון שבאופן עקרוני הוא נכון. צריך רק לשכנע את רשות מינהל מקרקעי ישראל, צריך לשכנע את מדינת ישראל. צריך לפרק אותם, לא צריך לשכנע אותם, צריך לפרק אותם. אני יודע, אני חושב שהם עושים עבודה בתחומם עבודה טובה. יחד עם זה, זה לא עבודה טובה. יחד עם זה אני רוצה להתמקד בעוד נקודה אחת שהיא מאוד מהותית גם בתפיסת עולמנו שלנו. גם באותם פרויקטים נוספים שאנחנו נכנסים אליהם, של תמ"א 38, של פינוי-בינוי, התפיסה היא שאני רוצה שהדירות הנוספות, לא אני אלא אנחנו, הדירקטוריון, יהיו מיועדים דווקא לדיור הכללי. כיוון שנכון מבחינתנו ליצור אינטגרציה. לא לבנות שוב שכונות שהן רק שכונות של הדיור הציבורי, כי הם יהיו שכונות עוני, הם יהיו סלאמס. אלא לשלב בתוך האוכלוסייה. לגמרי. בואו נכניס אוכלוסייה חזקה יותר לתוך, כחלק מהשכונות של הדיור הציבורי, ועל ידי כך נעצים את דיירי הדיור הציבורי. בסך הכל מצדיק את מה שאני אומר, אם קבלן ימכור 50% מהבניין לאנשים שיש להם כסף לקנות, והדיור הציבורי יקבל 50% מהבניין לדירות רגילות, עשית פה בדיוק את האינטגרציה. אני לחלוטין לא שולל את זה, אני אומר שזה בהחלט אפשרי, רק בואו נעבור את המשוכה של הווה ונשכנע את הרשות. זהו, שכנראה שזאת משוכה שקשה לעבור אותה, כי עובדה שבינתיים המינהל לא משחרר כך. בינתיים זאת לא קרה, אבל הרעיון כשעצמו לחלוטין אני לא שולל אותו. הוא רעיון בגדר חלום יפה. כן, בסדר. אגב, אני אומר לכם חלומות מתגשמים. לעולם לא להפסיק לחלום, אני תמיד. אני אומר לכם שהשלב הראשון של הרכישה, אנחנו כרגע בתהליך של רכישת 400 דירות. השלב השני, ואנחנו מקווים שעד 2016 נגיע גם אליו וניישם את זה, זו רכישה נוספת של עוד 600 דירות. סך הכל כ1,000 דירות, אגב, בתקציב מיועד של... אנחנו בעד, ובנימה אופטימית זו, זה מקום מצוין לאחל בהצלחה ולהגיד כן ירבו. אני אומר, זה חלק מתפיסה שאנחנו מובילים של דאגה לדיירי הדיור הציבורי, לנסות ולפתור ולצמצם כמה שאפשר את אותה רשימה ארוכה של ממתינים, ואנחנו נקצר. תודה רבה. תודה. תודה לכם. ועכשיו שוב שלום לעורכת הדין שירי מלכה, העוסקת בהעברה בין-דורית של נכסים ועסקים. שלום רב. אז שירי, בואי קחי אותנו ככה מעבר לים, מה קורה אם יש לנו נכס שם, וחלילה מישהו נפטר וצריך להעביר בירושה נכסים בחו"ל. האתגר הוא אתגר בשני המקרים, גם כשלאזרח ישראלי כמובן יש נכס מחוץ לגבולות מדינת ישראל, וגם במקרה ההפוך, כשלאזרח שמתגורר בחו"ל יש נכסים בארץ. כן. בשני המקרים צריך לבוא ולבחון דבר ראשון מה החוק החל. הרבה אנשים לא יודעים שחוק המקרקעין הוא חוק טריטוריאלי. גם חוק הירושה הוא חוק טריטוריאלי פה במדינת ישראל. זאת אומרת, אזרחים זרים שיש להם פה רכוש במדינת ישראל, צריכים לדעת ולהבין שכדי לבצע העברה בין-דורית ולהוריש בעצם את הרכוש הזה לילדיהם, הם חייבים לעשות את זה בהתאם לחוק הישראלי. זאת אומרת, יכול להיות שהם יערכו צוואה בחו"ל, לפי החוקים של מקום מושבם, והצוואה הזאת לאו דווקא תהיה תקפה פה במסגרת החוק הישראלי. מה שאת אומרת זה יכול להיות מצב שמישהו שעשה צוואה, למשל בארץ, ויש לו נכס בחו"ל, צוואה לא תופס לשם. זה לא יתפוס? ומי בדיוק ייקח את הנכס? אותה מדינה יכולה לקחת את הנכס? לא, חס וחלילה, לא, חס וחלילה. אז מה קורה עם אותו נכס? מה שיהיה על הנכס הזה יחולו החוקים של אותה מדינה. זאת אומרת, אם אנחנו במדינת ישראל נטולת כרגע מס העיזבון, לדוגמה, ויש לי כאדם ישראלי, כאזרח ישראלי,
ישראלי נכסים ורכוש בחול, בין אם בארצות הברית, בצרפת, בקנדה, בכל מדינה אחרת, אני כאזרח חייב לדעת ולבדוק מה חוקי הירושה בכל אחת ואחת מהמדינות. כי יכול להיות שאני אערוך פה צוואה בישראל ואתכוון שצוואתי תחול על כל הנכסים שלי גם בארץ וגם בחול, אבל בסופו של דבר אני אתקל בבעיות פרוצדורליות כדי לאכוף את אותה צוואה. וכמובן הדבר הכי נכון לעשות זה בעצם ליצור לפי חוקי הירושה של המקום של כל אחד ואחד מהנכסים שלי, בין אם זה נכסי מקרקעין, בין אם זה נכסים כספיים, את התכנון של העברה הבין-דורית הנכונה. על זה אומרים הרבה נכסים, הרבה דאגה? לא, תקלקלה לי תמיד יש חלום, אולי איזה קרוב משפחה רחוק, שם יוריש לנו משהו. לא, עכשיו אתה מבין שהורישו לך, אבל זה פשוט לא הגיע אליך. בואי תתני לנו דוגמאות קצת יותר קונקרטיות, סיפור שקרה, מקרה שקרה. אוקיי, אני אנסה לתת אולי בקצרה, אולי נצליח אפילו שני סיפורים. סיפור אחד של זוג שחי פה במדינת ישראל, רכשו פה דירה במדינת ישראל, וירדו לרילוקיישן בארצות הברית. במסגרת החוקים של ארצות הברית, הם חיו שם הרבה מאוד שנים, הפכו להיות אזרחי ארצות הברית, ובעצם לא הסדירו מה קורה פה במדינת ישראל, וערכו צוואה שם לפי החוק של אותה מדינה שבה הם חיו. ואז מה שקרה, לצערנו הרב, אחד מהבני הזוג, במקרה הזה האב, הלך לבית עולמו, והשאיר אם וילדה. לפי החוק פה במדינת ישראל, בגלל שלא הייתה צוואה תקפה לפי החוק הישראלי, יורשים על פי דין חצי האמא וחצי הילדה הקטינה. אוקיי? ואז קרה מקרה ואותה ילדה חלתה. והאמא הייתה חייבת בצורה מאוד מאוד מהירה לממש את הנכס פה בישראל. עכשיו, ברגע שיש לנו נכס על שם קטין, אנחנו לא יכולים לממש נכס בצורה מהירה מאוד, וצריך היה הליך מעבר לצו ירושה שהיה צריך לבצע בצורה מהירה, היה צריך הליך של מחירת הדירה באמצעות אישור של האפוטרופוס הכללי, ובאמת הכספים התעכבו. הצלחנו לעזור באמת בזמן C, אבל עדיין, שוב, צוואה אחת פשוטה. בקיצור, לשים לב ולחשוב על זה, אם יש לכם נכסים. וגם נכסים בחול, חייבים לחשוב, כי יש מיסי עיזבון שונים בכל מדינה ומדינה. בישראל אין נכסי עיזבון, והיום יש הרבה מאוד ישראלים שמוצאים את עצמם משקיעים בחול. אז יש השקעות שעליהם לא חל מס עיזבון, כי הן השקעות מאוד מאוד מצומצמות, אבל יש נכסים ועסקים. בקיצור, גם זו נקודה שאנחנו צריכים לבדוק, לפני שמחליטים אם להשקיע בארץ או בחול. תודה רבה על שירי. משכנתה היא לא מילה גסה, היא גם ניתנת בארץ יחסית בקלות. היום הכל טוב ויפה, ריביות נמוכות, ההחזרים הגיוניים, אבל מה יקרה במצב של עליית ריביות? שלום לערן הילדסהיים, מגיש ועורך הבלוג ותוכנית הרדיו הכלכלה האמיתית. אהלן דפנה, אהלן גיא, אני בטח לא אפתיע אתכם אם אני אספר לך. אם תהיה נביא זעם כתמיד. כן, מה לעשות? יש מישהו שצריך לעשות את התפקיד הזה. היום רמות המינוף של לוקחי המשכנתאות הוא כל כך גבוה, שאם תהיה עליית ריבית או גידול באבטלה, זה עלול להתחיל לדרדר כדור שלג בתחום הנדל"ן שאף אחד לא יודע איפה הוא יסתיים. עכשיו, גם בנק ישראל חושש מאוד מהתרחיש הזה, הוא מפרסם אזהרות פעם אחרי פעם בשנים האחרונות על התרחיש של משבר בשוק המשכנתאות, והוא לא רק שהוא מפרסם אזהרות, הוא אפילו מתכונן ליום שאחרי. הוא עומד היום בראש ועדת איגוח הלוואות, שזה אומר בעצם לאפשר, להסדיר לבנקים לקחת את המשכנתאות המסוכנות שלהם מהמאזנים ולהעביר אותם, למכור אותם לקרנות הפנסיה שלנו כאגרות חוב. עכשיו, זה בדיוק הכלי או אחד הכלים שגרמו למשבר הסאב פריים ב-2008. זה בדיוק אותו הכלי שאמור לשמור על יציבות הבנקים אם וכאשר יהיה פה משבר נדל"ן, אבל המחיר הוא שאנחנו נצטרך אז ללכת ולהגיד קדיש על הפנסיות שלנו. עכשיו, בנק ישראל אמון על יציבות הבנקים, אז אין לנו טענות מולו, אבל איפה אלה שאמונים על יציבות האזרחים? איפה הפוליטיקאים? איפה הם נעלמו? הרי הם מכירים את התוכנית הזו. אז ערן, מה הפתרון שלך? לא לקחת משכנתה? הם מתכוננים לבחירות. הם מתכוננים לבחירות. אגב, רק נסיים את הנקודה הזו. הפוליטיקאים משני הצדדים תומכים בתוכנית הזו, במחנה הציוני אפילו הכניסו את זה כחלק מהמצע, אני לא יודע מה עבר לטרכטנברג בראש. אז בוא רגע פוליטיקה, כי זה לא התקופה לדבר על פוליטיקה, אבל מה באמת אתה אומר? לא לקחת משכנתה? זה הפתרון? מה שאני אומר לאזרחים, הפוליטיקאים לא ידאגו לכם בשעת משבר, הם ידאגו קודם כל לבנקים, ולכן תמזערו סיכונים. תמזערו סיכונים, זה אומר שגם אם תצטרכו לקחת דירה עם פחות חדר או דירה פחות יפה,
כדי להתכונן למשבר, תעשו את זה, כי אם אתם לא תדאגו לעצמכם, אף אחד לא ידאג לכם, בטח לא הפוליטיקאים בקדנציה הקרובה, אני לא בטוח שגם בקדנציות לאחר מכן. אז בקיצור, לא לקפוץ מעל הפופיק. תודה רבה לך, ערן. ביי, להתראות. טוב, בהמשך למה שדיברנו קודם, ההתלבטות בין מרכז לפריפריה, מסתבר שזה חוצי יבשות, זה לא רק אצלנו. מפתחים את הפריפריה ומפתים את הזוגות הצעירים לנטוש את המרכז היקר לטובת דירות בפריפריה במחירים נוחים. איך זה עובד במקומות אחרים בעולם? שלום לפרשננו שמעון שקורי, נשיא חברת אריאל פרופרטי אדוויזרס בניו יורק. שלום דפנה וגיא, מה שלומכם? הכל בסדר. גם אצלכם חווים את המעבר לפריפריה? איך זה עובד בדיוק בארצות הברית? אז כמובן שגם בארצות הברית יש עיר ופריפריה, לכל עיר יש את הפריפריה שלה, את המקומות שלה, שאנשים בהרבה מהמקרים נוסעים ברכב אליו. ספציפית בניו יורק, מה שמעניין בניו יורק, זה שהעיר והפריפריה בהרבה מהמקרים מתחברים יחדיו בגלל תחבורה מצוינת שקיימת לתוך העיר, לתוך מנהטן עצמה. אז אם יש לנו את מרכז העיר מנהטן, מתחת לרחוב 96, שזו העיר עצמה, יש הרבה פריפריות. הפריפריות יכולות להיות מצד אחד קווינס וברוקלין, למרות שברוקלין היום דרך אגב היא עיר בפני עצמה, יכולות להיות לונג איילנד, יכולות להיות ווסטצ'סטר וניו ג'רזי. אפשר להגיע ברכב, אבל אפשר גם להגיע בתחבורה ציבורית מאוד יעילה, אם זה תחבורה של רכבת תחתית, רכבת עילית או אוטובוסים, וזה מאוד מיוחד לעיר ניו יורק. מעניין אותנו לשמוע, האם גם אצלכם זוגות צעירים עוזבים את המרכז לטובת מגורים זולים באופן יחסי בפריפריה? זו שאלה טובה. יש כאלה שעוזבים, והעזיבה שלהם בעיקר בעקבות איכות חיים ועלות הנדל"ן, שבפריפריה בדרך כלל יותר טובה, מקבלים יותר בשביל אותו סכום, אבל ישנם צעירים שמגדלים פה משפחות שלמות בתוך העיר, מתוקף העדפה. אז יש ויש. מה שכן, התחבורה, כמו שאמרתי קודם, מאוד עוזרת לגור בפריפריות בעיר ניו יורק, ליד העיר ניו יורק. האם הדירות במרכז הן ברובן דירות להשכרה, או שאלו דירות שאנשים רכשו ומתגוררים בהן? עדיין רוב הדירות בעיר ניו יורק הן דירות להשכרה. המגמה הזאת היא לאט לאט משתנה, יש יותר בנייה לקונדומיניום, שזה בניית דירות בתוך העיר למחירה, אבל ייקח שנים רבות עד שהמגמה תשתנה לחלוטין, או תשתנה מסחירות למה שנקרא בעלות, בגלל שיש פה הרבה מאוד יחידות בסחירות שקיימות בעיר, בעיקר במנהטן. אני יודעת שיש לך לא מעט נתונים לגבי שנת 2014. שתף אותנו. במה מדובר? בהחלט, שנת 2014, מבחינת נדל"ן להשקעה, הייתה שנה מצוינת. יותר מ-47 מיליארד דולר של נדל"ן להשקעה נסחר בכל הרבעים של ניו יורק. רק שניתן את זה פרספקטיבה, זה דומה ל-60 מיליארד דולר שהיו ב-2007, זאת אומרת, יש לנו עדיין לאן לעלות. המחירים גם הם עלו. מנהטן, מתחת לרחוב 96, היו 31 מיליארד דולר של מחירות נדל"ן להשקעה. מיד לאחר מכן, כמו שציינתי קודם, ברוקלין, יותר מ-6 מיליארד דולר, 6 מיליארד דולר של נדל"ן להשקעה החליף ידיים. צפון מנהטן, הרלם 3.2, קווינס 3.6, והברונקס 2.7 מיליארד דולר של נדל"ן להשקעה החליף ידיים. מה שעוד מעניין, זה שאנחנו צופים ש-2015 תהיה שנה חזקה גם היא, הן מבחינת מספר העסקאות וגודלן, והן מבחינת עליות מחירים נוספות שאנחנו צופים בשנת 2015, בהנחה שריביות יישארו קבועות או באותה רמה פחות או יותר. נתונים אכן מדהימים. שמעון שקורי מניו יורק, תודה רבה לך. ועכשיו אנחנו לקראת פסח, הלא הוא חג האביב, חג של התחדשות, הרבה אוהבים לחדש בפסח. שלום לרוני דליידה, בעלת הבלוג Home in Style. שלום.
רוני, חג הפסח ככה קרוב, אני חושבת אפילו טיפה מאוחר מדי בשביל איזה שיפוץ מאוד גדול, אז תני לנו טיפים, מה אפשר כן להספיק לעשות לקראת חג הפסח הקרב. בעיקרון, מאחר והמטבח, הוא מרכז הבית היום. מרכז הבית היום, גם אופן הבנייה הוא כזה שפותח את החללים לאופן ספייס, איך שנכנסים הביתה, המטבח זה הדבר הראשון שפוגשים, וגם אופי העם שלנו שאוהב לארח ולאכול, עם כל תוכניות הבישול היום. תוכניות הבישול, יושבים על קפה, עובדים עם הלפטופ במטבח. אין ספק שהמטבח זה המרכז, הלב והנשמה של הבית, ואפשר בפעולות עם לא הרבה כסף ולא היסטריה של שיפוץ, לעדכן ולרענן את המטבח בלי בעיה. איך עושים את זה לא בעלויות גדולות באמת? כי מטבח, אני יודעת, זה דבר כן יקר, אז מה אפשר לעשות? נכון, אז קודם כל, במקום להחליף מטבח שלם, אפשר לצבוע דלתות של ארונות, אפשר להחליף דלתות של ארונות, קצת צבע, מרענן את הקירות, צבעים בהירים שמרחיבים את החלל ומגדילים אותו. שינוי של תאורה בחלל, יכול לתת אווירה יותר טובה ופתוחה ונעימה. דברים קטנים שהופכים את המטבח בעצם לעוד חדר בבית, חדר לכל דבר, להוסיף תמונות שאנחנו רגילים לשים בסלון, להוסיף עציצים, קצת להכניס ירוק למטבח ולתת לו חיות, להוסיף טקסטילים למשל, לפינת הישיבה שלנו, אם זה כרית, אם זה מפה, דברים שקצת מכניסים צבע, מרעננים, והדבר הכי חשוב שאנחנו בתור ישראלים נוטים לעשות זה לאגור. נכון. אוגרים ושמים המון דברים על השיש. חשוב מאוד לאסוף את כל הבלגן הזה שיש לנו בעין, את כל הציוד המיותר, את כל הדברים שאנחנו אוגרים, לשים במקומות אחסון או במקומות האלה שנמצאים שם ליד הכניסה לבניין. כן, בדיוק. ירוקים כאלה. לתרום, להעביר, לחדש, לרענן קצת את המראה. לתרום זה תמיד טוב. למה? זה כל יופי. נכון. מה, לתרום? לא, דברים על דברים על השיש. תלוי איזה דברים על השיש. כשאתה שם דברים, פריטים כאלה מעוצבים, זה יפה, אבל יש דברים על השיש. כל דבר שעושה בלגן ויזואלי בעין. מיותרים. מה עוד, איזה עוד אזורים בבית אפשר לגעת בהם באמת בעלות קטנה ולהרגיש התחדשות? בעיקרון חדרי שינה וסלון, אם מחליפים להם טקסטילים, שטיחים, קריות נוי, וילונות, קצת מאווררים עם צבע חדש. היום אפילו טפטים זה דבר שחזר לאופנה. טפטים, נכון, חזר לטרנד. זה דברים שאפשר בעלות לא גבוהה להחליף איתם את המראה של הבית. אפשר להשיג דברים קצת יותר ייחודיים גם באתרי אינטרנט שניתן היום לעשות הזמנות לדברים מחול, מה שבעבר היינו פחות נגישים אליהם. יפה, טוב, זה נשמע כיף, ותמיד באמת אפשר להרגיש ככה משהו חדש באוויר, בעלות נמוכה. אפשר גם לעבור בית. זה עלות כבר יותר גבוהה. תודה רבה לך, רוני. תודה. הפרסים בתוכנית מתנת מידטאון, תל אביב. רוצים להכניס יותר עיצוב הביתה? ועכשיו אנחנו עם עיצוב חדר האמבטיה. אם בעבר השקענו מחשבה בעיקר בחללים המרכזיים בבית, נראה שהיום חדרי הרחצה מקבלים לא מעט תשומת לב בכל מה שקשור לתכנון ועיצוב. אז איך מייצרים חדר אמבטיה מפנק? הנה כתבתה של אדריכלית הפנים, גת נמיר חוטר ישי. הרבה אתגרים והתלבטויות עומדים בפנינו כשאנחנו ניגשים לעצב את הבית או את החלל. אין ספק ששביעות הרצון האישית היא החשובה ביותר. אבל יש עוד הרבה שיקולים לא פחות מכריעים, כמו איכות, סגנון, מחיר. כל אלה מתגבשים יחד ומובילים אותנו לבסוף לבצע את הבחירה האופטימלית. שלום לאבי וייס, מעצבת הבית של רשת זהבי עצמון, מה שלומך? בסדר, תודה רבה. היום יש כזה שפע של מוצרים וסגנונות, ואפילו שמועות על טרנד של נוסטלגיה וחזרה לאחור? נכון, עריכי הפורצלן בעצם הם השולטים היום ביד רמה. הם בעצם משתייכים לקטגוריית הקרמיקה. עריכים שהם מאוד חזקים, מאוד קל בעצם ליישם אותם ומאוד קל לתחזק אותם. היום יש המון אפשרויות, כי מה ששולט היום בעצם זה עריכים שנראים כמו העץ,
כמו הבטון, אם מישהו רוצה נאמר ליצור מראה חם, ובמקום לגעת בפרקט בעצם, ליישם פרקט, שהוא בעצם דורש טיפול, אפשר להיעזר באמת בעריכי פורצלן שהם נראים כמו עץ, ונורא קל לתחזק ואפשר לשטוף אותם במים. אילו מרכיבים יש במקלחון הכי מפנק, הכי מאובזר, אבל כזה שלא נופל משום אמבטיה? אכן המקלחונים הפכו להיות שימושיים יותר בחיי היום-יום, ורבים מאיתנו לא מוצאים שימוש יותר לאמבטיה. היום יש משטחי רחצה, שאפשר להחליף את האמבטיה במשטח שכזה, ואז אפשר לעשות מקלחת מפנקת עם התזי עיסוי, עם ראש מקלחת מפנק, עם מצבי זרימה, שמערבלים בתוכם גם מים, הטיפות יורדות בצורה מאוד מאוד נעימה על הגוף, חוסכים גם במים תוך כדי. אפשר להכניס גם ספסלי ישיבה כאלה מתקפלים לתוך המקלחון. זה גם יכול לעזור לאנשים מבוגרים יותר, בעניין נוחות וביטחון. אפשר לשים גם מחמם אגבות, שיהיה לנו נורא נעים לצאת בחורף מהמקלחת עם אגבת מחוממת. איזה מוצרים הם באמת ירוקים? כאלה שיכולים לעזור לנו לחסוך באנרגיה ובמים. כל העולם כולו הפך להיות עם מודעות מאוד מאוד גדולה לסביבה. יש מוצרים שהם חסכוניים במים, כמו אסלות. התקן דורש היום 6 ליטר, יש אסלות ששוטפות גם ב-2.7 ליטר. יש ברזים אלקטרונים, שהסוללה שלהם נטענת מאור החדר, ויש ברזים שאפשר בעצם לחייל אותם מראש. הזרימה שלהם מותאמת למשתמש. הברז הזה נועד בעצם לחיסכון במים. אם ילד משתמש בברז הזה, אז העוצמה היא בהתאם, לטווח זמן מאוד מסוים, והוא לא שוכח לסגור את הברז, הברז נסגר בעצמו. מה עם הטרנדים המובילים היום בחיפויי קיר? אפשר לבחור קיר מרכזי בבית, ולהחליט שבקיר הזה אנחנו רוצים לעשות משהו מאוד מיוחד. לקחת תריח שהוא תלת ממד למשל, ולחפות את כל הקיר הזה בעריכים תלת ממדיים, יפהפיים, ובעצם זה מה שאנחנו רואים כשאנחנו נכנסים לבית. כל הבית משתנה, כיף להיכנס הביתה. בחודשים האחרונים מדינה שלמה סבבה סביב קמפיינים של בחירות, וכמובן סביב השאלה מי יצליח לפתור את מצוקת הנדל"ן. אותה מצוקה שהביאה את דור העתיד לחפש אלטרנטיבת מגורים זולה יותר. בחודשיים האחרונים הצגנו כאן בתוכנית את הפנים של אותו דור העתיד, צעירים, שמעשו למעשה ביוקר המחיה ובחרו בדיור חלופי, כזה שיאפשר להם לחיות חיים פשוטים, מבלי להשתעבד לנטל המשכנתה. היום, רגע לפני הבחירות, אנחנו חותמים את פרויקט הדיור שלנו ומקווים שמיטב המוחות אכן יצליחו למצוא פתרון לאחת הבעיות הקשות בארץ, כמובן יוקר המחיה. את הפרויקט שלנו בחרנו לסיים עם הצלמת אבישג שאר ישוב, שבעצמה מתעדת קהילות שחיות בסביבה אלטרנטיבית. שלום. אבישג, את ליווית בעצם אנשים שחיים בדיור אלטרנטיבי, נקרא לזה. בואי תספרי לנו איך הם חיים. במשך 3 שנים האחרונות אני מתעדת כל מיני קהילות, בעיקר בצפון הארץ. אנחנו מדברים על קהילות שמתקיימות בישראל. לרוב פגשתי זוגות צעירים שיש להם ילד או 2 ילדים. והם שחיים בעצם, ככה בעצם. שחיים ממש בצורה אלטרנטיבית, אם זה אומר לחיות בדום או יורט, אוהלים מונגולים, ואנים, אוטובוסים. בעצם אנשים שמעשו בכוח המשכנתה והבנקים שיושבים עליהם והחליטו... זו באמת הסיבה או זה אנשים... ממה שאת התרשמת, זה הסיבה באמת שיוקר המחיה מכביד עליהם, או זה אנשים שבוחרים לגור? אני חושבת שזה מתחלק לשתי קבוצות. יש באמת את האנשים שמה שהניע אותם זה בעצם שנמאס להם, פשוט נמאס להם להתמודד עם כל מה שהיום זוג צעיר וגם זוגות קצת יותר מבוגרים מתמודדים. וחלק באמת כי זה הדרך חיים שהם בחרו לאמץ לעצמם, אם זה החיבור לטבע, החיבור לאדמה, החיבור, אתם יודעים, למיליון ואחד דברים שאנחנו שומעים עליהם, ולפעמים אנחנו מגדירים אותם כהיפים, כאנשים מוזרים, אבל הם באמת, זה הדרך חיים המיוחדת שלהם. אז בואי נתמקד באמת באלה שלא בחרו להיות שם, אלא בעצם המצב ויוקר המחיה הביאה אותם למקום הזה. אז באמת פגשתי זוג עם 2 ילדים שהיו גרים בבית רגיל בתל אביב, דירה מושכרת, היו משלמים 5,000-6,000 בחודש, עד שהם גילו שהם פשוט
פשוט לא מסוגלים, וגם להורים, גם הבנק של ההורים כבר נסגר, ואמרו, טוב, בואו נחפש אלטרנטיבות. אז בהתחלה בחרו לגור במקומות יותר זולים, ואז פתאום הם פגשו בזוגות אחרים שהחליטו פשוט או להשכיר שטח, או לקנות אדמה, ושם בעצם להקים את הבית שלהם. עכשיו צריך להבין שגם בתים אלטרנטיביים דורשים לא מעט כסף, גם מבחינת ההקמה, גם מבחינת ההתמודדות עם האקלים, עם מיליון ואחד דברים. אבל פחות כסף מאשר דירה רגילה. וזה לא מתאים לכל אחד, אבל מי שזה מתאים לו, אני פשוט נחשפתי לזה שאנשים חיים באושר מדהים, ויש, המשפחתיות מקבלת איזושהי מקום חדש. איך זה עובד באמת עם ילדים? סוג של קהילות, זה גם הם מייצרים לעצמם סוגים של קהילות. כן. נכון. ניתן לדוגמה משפחה שגרה באוהל מונגולי, שזה בעצם אוהל עגול, ששם אין חדרים, החלל הפרטי הוא החלל של כולם, וזה בעצם דורש מזוג עם ילדים לחיות כל הזמן, אחד בתוך השני, אין ללכת לפינה כי אין פינות בבית, וכל צורת החיים בעצם משתנה, וגם מקבלת את הצורה של הבית, מעגליות מאוד מיוחדת, איזושהי התרכזות מאוד מאוד שונה בתוך החלל הלא רגיל שאליו אנחנו רגילים, שהוא עם חדרים, עם קירות. פה יש משהו שהוא הרבה הרבה יותר פתוח, הרבה הרבה יותר מאחד את כולם ביחד. גם הילדים, אני לפחות נפגשתי בילדים די קטנים, זאת אומרת ילדים מגילי 0 עד גילי 5-6, שבעצם חיים לחיים כאלה, החברים שלהם חיים באותם בתים כמו שלהם, וגם הבתי ספר והחינוך, בין אם זה הגן או זה, הוא בעצם מאוד שיתופי, הוא קורה יחד עם ההורים ועם אנשי הקהילה. טוב, אבישג, תודה רבה. אני חושבת שיש בזה משהו שבאמת אפשר להוציא גם את החוויה שבזה, כי זה באמת נותן איזשהו סוג של דבר שונה, של חיים בשיתוף, ביחד עם עוד אנשים, טבע. את העובדה שזה מכורח, כמו שאמרנו, ולא מרצון. אם זה היה מרצון, זה היה, אפשר לקבל את זה. בדיוק. זה שאנשים מכורח נאלצים לגור לא באוהלים מונגולים, אלא באוהלים באמצע רחוב ארלוזורוב. זה לא כל כך נחמד, וזה דברים שצריך לשפר, וזה דברים שלא יכולים לקרות במדינת ישראל בשנת 2015. נכון, אותו חצי בעצם של אנשים שבוחר את זה, אז זה הכל בסדר, ומי שנמצא שם מכורח המציאות זה כבר פחות נעים. נכון. אנחנו מקווים שהממשלה תמצא פתרונות נוחים יותר. זהו חברים, אנחנו סיימנו עוד תוכנית. תודה רבה לך גיא שהיית פה לצידי. תודה דפנה. מזמינים אתכם להצטרף לעמוד הפייסבוק שלנו, סודות הנדל"ן. נתראה שוב בשבוע הבא, שבוע טוב שיהיה לכולם. להתראות.